ג'יימי, רייבן ושרלוט עמדו בכניסה לטירה הגדולה והסתכלו על הדלתות הגדולות. מוכנים? שאלה שרלוט. ג'יימי ורייבן הנהנו. לפני שניכנס יש דבר אחד שאני מודאגת לגביו, אמרה שרלוט. אמא שלי אמרה שהקוסם הזה הרג אנשים בקסם. איך אנחנו יכולים לוודא שהוא לא יהרוג אותנו ברגע שנתקרב אליו? צריך למצוא דרך לעקוף את זה. אתמול בלילה מאסטר רייבן ואני דיברנו על זה, אמר ג'יימי. מאסטר רייבן אמר שאין דבר כזה קסם שפשוט הורג. אם היה דבר כזה, אז העולם היה מקום הרבה יותר נורא, את לא חושבת? וגם אם יש, בוודאות קסם שקשה לבצע. לכן אנחנו מנחשים שהוא עשה קסם אחר, שרק היה נדמה שהוא הורג. בכל מקרה, מאסטר רייבן יהיה מוכן לכל דבר שהוא יעשה מולנו. בסדר, אמרה שרלוט. אם כן, בואו ניכנס. היא התקרבה לדלת והניחה את ידה על הידית. היא נעצרה והסתכלה על רייבן וג'יימי. היי, אמרה. אחרי רגע של המתנה, היא סובבה את ראשה שוב ואמרה, לא משנה, בואו ניכנס. היא פתחה את הדלת ושלושתם נכנסו לטירה. הם נכנסו לאולם גדול וריק. בקצה השני של האולם היו שני גרמי מדרגות שהובילו לדלת בקומה מעליהם, ועל הקיר שמתחת למדרגות הייתה עוד דלת. ליד המדרגות היה כיסא גדול, אך לא ישב עליו איש. יחימה, קראה שרלוט, תראה את עצמך. הוא בטוח יודע שאנחנו כאן, אמר ג'יימי. אף קוסם לא יבנה טירה בלי ליצור אמצעי הגנה והבטחה, הוא בטח מסתתר איפשהו. כן, אמרה שרלוט וחרקה את שיניה. בסדר, אז אנחנו נמצא את המחבור שלו, בואו נלך. לאן? שאל ג'יימי. רייבן הרים את ידו והצביע על הדלת שמעל המדרגות. רעיון טוב, אמר ג'יימי. קוסם שטורח להקים לעצמו טירה, בוודאי התחבא במקום גבוה. החבורה עלתה במדרגות ופתחה את הדלת. החדר מעבר לדלת היה חשוך לחלוטין. לא היה אפשר לדעת מה האורך שלו או מה הרוחב שלו. מה נעשה? שאל ג'יימי. נלך ישר, אמרה שרלוט. שלא ניפרד אחד מהשני. ג'יימי ורייבן הנהנו והם נכנסו לחדר. תוך רגע הם לא ראו דבר, כאילו שהדלת מאחוריהם נסגרה. ישר, חזרה שרלוט. קדימה. הם הלכו ישר. עוד ועוד. שרלוט הלכה בראש ומאחוריה ג'יימי ורייבן. הם הלכו ישר וישר, בלי לפנות ימינה או שמאלה, מחכים שהם יגיעו לאיזשהו קיר או דלת או משהו. עוד ועוד, בלי לעצור. שרלוט רצתה להסתכל אחורה, לראות אם ג'יימי ורייבן עוד שם, אבל היא חששה שאם היא תעשה את זה, הם יחשבו שהיא פוחדת. גם ככה בחושך הזה היא לא הייתה יכולה לראות אותם. חוץ מזה היא שמעה את הצעדים שלהם מאחוריה, למרות שאולי זה היה העד של הצעדים שלה. הם המשיכו ללכת עוד ועוד, בלי לעצור. כמה זמן הם המשיכו ללכת ככה? שרלוט לא ידע. עוד ועוד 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 ועוד. בלי לפנות, בלי לעצור. ישר וישר. עוד ועוד. בחושך. שרלוט חשבה לעצמה שבמשך הזמן הזה העיניים שלהם היו צריכים להתרגל לחושך, אבל זה לא קרה. היא חשבה על זה שרייבן היה יכול לעשות קסם שיעיר להם את הדרך, אבל בגלל שהיא לא הציעה לו את זה מקודם, היא הרגישה טיפה לא בנוח לבקש ממנו את זה עכשיו. בדיוק אז הם ראו אור מלפניהם. ברגע שהם ראו את זה, הם הגבירו את קצב ההליכה שלהם, ומהר מאוד התחילו לרוץ. כשהם התקרבו, הם הצליחו לזהות את מקור האור כפתח, ומיד עברו בו. סוף סוף יצאנו מהחושך הזה, קראה שרלוט והסתובבה. רייבן וג'יימי לא היו שם, וכל מה שראתה מאחוריה היה קיר. שרלוט עמדה לבדה בחדר קטן. בחדר היה שולחן קטן, כיסא עץ עם רגל שבורה, מטאטא, והרבה קורי עכביש. על השולחן היה קלף ישן, כסא דיו ריקה ונוצה. לחדר לא היו דלתות ולא היו חלונות. במקום בו הייתה אמורה להיות הדלת דרכה היא נכנסה, היה רק קיר אבנים רגיל. היה מוזר שלמרות שהחדר היה סגור לגמרי, היה בו אור. בשונה מהחדר הקודם. אבל העובדה שהיא לבד גרמה לשרלוט לא לשים לב לכך. הצילו! הצילו! מאסטר רייבן! שר! ג'יימי היה לבדו. הוא לא הבין כל כך איך זה קרה. לפני רגע הוא היה יחד עם שרלוט ורייבן, והם הלכו בחושך. ולפתע, אחרי שעברו בפתח לדלת, הוא היה לבד בחדר סגור, ללא כל דלת. הוא התיישב על הרצפה והתחיל לבכות. הייתה זו הפעם הראשונה שהוא הופרד מרייבן, והוא לא ידע מה לעשות. כדי לנסות להרגיע את עצמו, הוא הוציא מתוך התיק שלו את החליל שלו, והתחיל לנגן. הוא ישב וניגן מנגינה נעימה ושקטה, שלאט לאט הרגיע אותו. לאחר כמה רגעים הוא הפסיק, החזיר את החליל לתוך התיק ונאנח. לבכות לא יעזור, אמר. לפתע הוא שמע רעש רחוק. הוא בהתחלה לא היה בטוח איזה סוג של רעש זה, או מאיפה הוא מגיע. מי זה? שאל והסתכל לצדדים. הרעש התחיל לאט לאט להתחזק, כאילו מה שגרם לרעש התקרב אליו. הוא הרים את הראש כשזיהה שהרעש מגיע מלמעלה. בהתחלה ג'יימי חשש, וחשב שזה איזה קסם שעשה יחימה. אבל ככל שהרעש התחזק,
הוא נשמע לג'יימי יותר מוכר. הרעש היה חזק מאוד, הוא נשמע כמו רע מתגלגל, או אפילו יותר חזק. היה זה רעש כמעט בלתי נסבל, וג'יימי חייך. הוא הסתכל על התקרה בחיוך ובציפייה. כשהרעש נשמע קרוב מאוד, התקרה נשברה, וחור ענקי נפער בה. הרעש פסק בפתאומיות, ורגע לאחר מכן, מתוך החור קפץ לתוך החדר רייבן. מאסטר רייבן, קרא ג'יימי בשמחה, איך מצאת אותי? רייבן לא שינה את הבעת פניו, ורק הצביע על התיק של ג'יימי. כמובן, אמר ג'יימי וחייך. אתה תמיד שומע את הנגינה שלי. איפה שר? רייבן לא ענה. בסדר, אמר ג'יימי, אז בוא נלך לחפש אותה. שרלוט התיישבה על הרצפה, מתנשמת ומתנשפת. לידה, על הרצפה, שכבו השברים של הכיסא, אותו היא נפצעה לפני רגע על הקיר בניסיון לשבור אותו. אך דבר לא עזר, והיא נשארה כלואה לבדה בחדר. אם את רוצה, את יכולה פשוט לצאת. כששמעה את הקול, שרלוט מיד נעמדה והסתכלה לצדדים. מי זה? שאלה. בסך הכל, את צריכה לפתוח את הדלת. שרלוט הסתכלה לכל עבר, וניסתה להבין מאיפה מגיע הקול. להפתעתה, היא גילתה על הקיר דלת שלא הייתה שם מקודם. היה זה הקיר שהיה מאחוריה כשהיא רק נכנסה לחדר. היא הסתכלה על הדלת בחשד, והוציאה מכיסה קונאי כדי להגן על עצמה. בסדר קול, אני הולכת לפתוח את הדלת. אבל מה מחכה לי בצד השני? לא הייתה שום תשובה. שרלוט צקצקה בלשונה ופתחה את הדלת. היא נכנסה לחדר גדול. במרכז החדר, על שטיח אדום וגדול, עמד בחור צעיר. הוא היה לבוש בבגדים מכובדים, והיה לו שיער בלונדיני. הוא הסתכל עליה בחיוך. שלום שרלוט, אמר, ושרלוט זיהתה את הקול שדיבר איתה לפני רגע. אתה יחימה, נכון? שאלה. האיש רק חייך. אני מניחה שזה כן. שרלוט התחילה לרוץ לעבר האיש, והניפה את ידה מתכוננת לזרוק את הקונאי. לפתע היא הרגישה שמשהו לוחץ על גופה מכל כיוון, והיא נצרה במקום. היא ניסתה להזיז את רגליה ולהמשיך לרוץ. אבל משום מה, פלג גופה התחתון לא זז. מה זה? שאלה. מה עשית לי? בלי לחכות לתשובה, שרלוט הניפה את ידה וזרקה את הקונאי. הקונאי עף במהירות לעבר האיש, אלא שהוא התחיל להאט בהדרגה, ולבסוף נעצר באוויר, ורגע לאחר מכן הוא נפל. אני לא מבין, את מנסה להרוג אותי? מה אני עשיתי לך? מה עשית לי? שאלה שרלוט. אתה הרסת את העיר שלי, הפכת את כל הציידים לעבדים, והרגת הרבה אנשים. העיר הזו הייתה משגשגת, ועכשיו היא עיר מסכנה. אני לא מבין למה זה משנה לך, אמר יחימה. חשבתי שאת שונאת את העיר הזאת, לא? שרלוט חרקה את שיניה. תשחרר אותי ואני אהרוג אותך, אמרה. זה לא אמור להיות שתשחרר אותי או שאני אהרוג אותך? אני לא מבין למה שאני אשחרר אותך אם זה אומר שתהרגי אותי, אמר. אני חושב שבסך הכל את צריכה להירגע, שרלוט. איך אתה יודע מה השם שלי? אמרה שרלוט. אני יודע הרבה דברים, אמר יחימה והרים את הקונאי מהרצפה. לדוגמה, אני יודע את האמת מאחורי המשימה שסקוטימר נתן לכם, וגם הוא הניף את ידו וזרק את הקונאי. שרלוט ניסתה לברוח מיד, אבל רגליה לא זזו, אלא שאז היא ראתה שהקונאי לא עף לכיוונה, אלא לכיוון דלת כניסה לחדר. רגע לאחר מכן הדלת נפתחה, ובפתח עמד ג'יימי. ג'יימי, זהירות, קראה שרלוט. הקונאי עף במהירות לעבר ג'יימי ועמד לפגוע בו. ג'יימי הספיק לראות את הקונאי שמתקרב לעברו בשביל להיבהל, אך לא מספיק מהר בשביל להתחמק. ברגע הבא נשמע צליל נקישה, והקונאי נפל על הקרקע. רייבן עמד לפני ג'יימי, אם כי לא ברור מתי הוא הספיק להגיע לשם. אוחז במטה שלו מול פניו בהגנה. מאסטר רייבן, קרא ג'יימי בשמחה, תודה. תודה, מאסטר רייבן, חיכה אותו יחימה. אתה לא חושב שהוא מטרד, רייבן? כל היום מהלל ובוכה, ותלוי בך ובשמירה שלך בכל רגע. אני במקומך הייתי מזמן זורק את הילד הזה. רייבן הסתכל על יחימה. לאחר רגע הוא הסתכל לרגע על שרלוט, ואז חזר אל יחימה. מה תעשה לי? תהפוך גם אותי לשתקן? שרלוט הסתכלה על רייבן, והרגישה שמשהו השתנה במבט שלו. היא לא לגמרי ידעה להבחין בהבדל, הוא עדיין נטע את אותה הבאה חסרת רגש שלו, ובכל זאת, היה נראה לה שהוא זועם. רייבן? מה אתה הולך לעשות? שאלה שרלוט בפלבול. רייבן פתח את פיו ושאף אוויר. מאסטר רייבן, לא, אמר ג'יימי. שרלוט הייתה מבולבלת. רייבן התעלם מדבריו של ג'יימי, והכניס עוד אוויר לריאותיו. מאסטר רייבן, אם תעשה את זה גם אנחנו ניפגע, אמר ג'יימי. להרוס קירות זה דבר אחד, אבל אם אתה תצעק עכשיו, כל הטירה תקרוס. רייבן נעצר, ולאחר רגע קל, נשב את האוויר החוצה באיטיות. ג'יימי נאנח בהקלה. תצעק? שאלה שרלוט בבלבול. תגידי, שרלוט, אמר יחימה. את לא חושבת שזה לא בסדר? שני האנשים האלה מכירים מזמן, והם יודעים הכל אחד על השני. אתם אמורים להיות צוות, אבל הם לא מוכנים לספר לך שום דבר. איך את יכולה לדעת שהם לא מסתירים מפנייך משהו?
שרלוט הסתכלה על יחימה במבט כועס. את באמת יכולה לסמוך עליהם? היא לא ענתה, אבל לא הסירה את המבט הכועס שלה מיחימה. הוא קוסם אוויר, אמר ג'יימי. הוא משתמש בקסם רוח כדי למנוע ממך לזוז. הוא בוודאי ישתמש בקסם כדי להוציא את האוויר מהריאות של אנשים כדי להרוג אותם. זה לא קסם מסובך, ואם אתה מכיר אותו זה די פשוט להתגונן מפניו. אבל האנשים פה היו כנראה כל כך מופתעים שלא היו מסוגלים לעשות את זה. איך אתה יודע את זה? שאלה שרלוט, בלי להסיט את עיניה מיחימה. מאסטר רייבן אמר לי. הוא עשה קסם שעוזר לו לזהות את המיומנות של קוסמים שהוא רואה, אמר ג'יימי. כמובן, רייבן למד במנזר השתקנים, אמר יחימה. נכון? לכן אתה לא מדבר. אני לא יודעת איך, אבל יחימה פשוט יודע עלינו הכל, אמרה שרלוט. זה גם די פשוט, אמר ג'יימי. הוא עקב אחרינו מאז שנכנסנו לעיר, וכך הוא ידע עלינו מידע בסיסי. וכשהוא שמע את השם רייבן והבין שהוא קוסם, הוא בטח חיפש מידע עליו בעזרת קסם. הוא גם הזכיר סקוטימר, אמרה שרלוט. משהו על האמת מאחורי המשימה שלו. הפעם ג'יימי היה מופתע. באמת? טוב, זה לא משנה, אמרה שרלוט. תשחררו אותי מהקסם אוויר הזה שלו, כדי שאני אוכל להרוג אותו, ולפני שהיא סיימה לדבר, היא ראתה את רייבן שועט לעבר יחימה במהירות, כשרוח חזקה דוחפת אותו מאחור. רייבן התנגש ביחימה והפיל אותו על גבו. הוא נעמד לידו, ובעזרת המטה שלו מנע ממנו להעמד. יחימה הסתכל על רייבן, עדיין מחייך, ואמר, אז גם אתה קוסם אוויר, רייבן התכופף והכניס את ידיו אל מתחת לחולצה של יחימה. כעת החיוך נמחק מפניו של יחימה בפעם הראשונה. מה אתה עושה? שאל. אתה טועה, מאסטר רייבן הוא לא קוסם אוויר, אמר ג'יימי, והוא אומר לי להגיד לך שלא תעז לזלזל בשוליה שלו. רייבן הוציא שרשרת מתחת לחולצה של יחימה. בקצה השרשרת היה קמע קטן מזהב. כשהוא ראה את זה, יחימה נדהם. איך אתה יודע? אמר, ואז פר את פיו. רגע, במנזר השתקנים לא לומדים רק קסמי אוויר? לא, אמר ג'יימי. מנזר השתקנים הוא בית ספר לקוסמי נשמה. לומדים שם קסמים מתקדמים מאוד, כמו לדוגמה, איך לזהות מקור כוח, וגם איך להרוס אותו. הבעת התדהמה על פניו של יחימה הפכה להבעת אימה. לא, אמר, בבקשה. לא. אני לא מבינה מה הולך, אמרה שרלוט. מה זה קוסם נשמה? או מנזר השתקנים? או מקור כוח? ג'יימי לא ענה לה, ורייבן סגר את ידו סביב הקמע שעל השרשרת. לאחר רגע קל נשמע צלילי של משהו נשבר. יחימה צעק, ומיד שרלוט הרגישה איך רגליה משתחררות. רייבן ירד מעל גופו של יחימה, הלך בחזרה למקום בו הוא עמד מקודם, החרים את הקונאי והושיט אותו לעבר שרלוט. מאסטר רייבן אומר שאת יכולה להרוג אותו אם את רוצה, אמר ג'יימי. שרלוט הסתכלה על רייבן בבלבול, ואז לקחה את הקונאי שלה. תודה. היא הסתובבה לעבר יחימה, שעדיין שכב על הרצפה. הוא הרים את ראשו להסתכל עליה, ומיד גרר את גופו לאחור, מנסה לברוח ממנה. בין אם אני יכולה לסמוך עליהם ובין אם לא, זה לא משנה, אמרה שרלוט והניפה את ידה. אתה הרגת את אבא שלי, זה מה שחשוב. היא זרקה את הקונאי לעבר יחימה. הקונאי פגע לו ישירות בלב והרג אותו. ג'יימי נאנח בהקלה. תודה לאל, אמר. שרלוט הסתובבה לעברם ושאלה, איפה הייתם אחרי שיצאנו מהחדר החשוך? הדלתות בחדרים בטירה הזו מחושפים. ברגע שעברנו בדלת, כל אחד מאיתנו מצא את עצמו בחדר אחר. בחדר שלי לא היה כלום וגם לא היו דלתות. אבל מה שמקושף זה הדלת, לא הקיר. אז מאסטר רייבן, שהיה כמה חדרים מעליי, הרס את הרצפה בחדר שלו כדי לרדת למטה, והמשיך כך עד שהוא הגיע אליי. אחר כך שברנו קירות עד שמצאנו את הדלת לחדר הזה. מאסטר רייבן אמר שהיא לא מחושפת, אז עברנו בה. ומה זה מקור כוח? שאלה שרלוט. זו הייתה השרשרת הזאת? כן, הסביר ג'יימי. לכל קוסם יש חפץ כלשהו שנחשב מקור הכוח שלו. בני אדם לא מסוגלים לאגור בתוכם כוח קסם. אם קוסמים היו אוגרים בתוכם את כל כוח הקסם שהם משתמשים בו, הקסם היה אוכל אותם והורג אותם. לכן הם בוחרים חפץ כלשהו, שהוא מהווה מקור כוח הקסם שלהם. החפץ הזה מקשר בין הקוסם לבין מאגר כוח הקסם, שמאפשר לו לפעול. החפץ יכול להיות כל דבר, למרות שככל שיש לחפץ קשר מנטלי לקוסם, כך כמות הכוח שיש לקוסם גישה אליה גבוהה יותר. במנזר השתקנים, אחד הקסמים המתקדמים שלומדים, זה קסם שמזהה איזה חפץ הוא מקור הכוח של הקוסם, וקסם אחר זה הלחש שנועד להרוס מקור כוח. אני לא בטוחה שאני לגמרי מבינה, אמרה שרלוט במעט בושה. אז מה מקור הכוח של רייבן? לא יודע, אמר ג'יימי. קוסמים נוטים לשמור את מקור הכוח שלהם בסוד, אפילו מהשוליות שלהם. הרי בלי מקור הכוח, הם סתם אנשים רגילים. אז מאסטר רייבן אף פעם לא גילה לי. ואתה בסדר עם זה? שאלה שרלוט. אתה בסדר עם זה שהוא מסתיר ממך דברים? בטח, אמר ג'יימי. לכולם יש סודות. אם יש דברים שאת לא יודעת על מישהו, זה לא אומר שאת לא יכולה לסמוך עליו. שרלוט הרכינה את ראשה. אני לא חושבת שאני מסוגלת לחשוב ככה, אמרה. טוב, לא משנה. בואו נצא מפה ונגיד לאנשי העיר שחיסלנו את יחימה.
למחרת בבוקר, אנשי העיר כבר התחילו לחשוב מה כדאי להם לעשות עם הטירה, אם להרוס אותה או להשתמש בה. הם בסופו של דבר הגיעו למסקנה, שלמרות שיחימה הרשע ציווה עליהם לבנות אותה, הם היו האנשים שבנו אותה, ועדיף יהיה אם הם ינסלו אותה למשהו אחר. הם החליטו להפוך אותה לבניין העירייה, ולהפוך את החדרים הרבים בה לחדרי ציוד, חדר אוכל, ספרייה ועוד. אמנם הספרייה הגדולה נהרסה, אבל אנשי העיר האמינו שהם יכולים לשחזר אותה במשך השנים. שרלוט, ג'יימי ורייבן עמדו בשער הכפר, ונפרדו מאמא של שרלוט. "את בטוחה שאת רוצה לעזוב?" שאלה אמא. "כן, אני באמצע משימה", אמרה שרלוט. "באנו לכאן כדי להשיג מידע, אבל בגלל שהספרייה נהרסה, נראה לי שלא נוכל להשיג פה את המידע שאנחנו רוצים." "לא נורא", אמרה אמא. "בבקשה תחזרי הביתה בשלום." אמרה שרלוט והסיטה את מבטה. "אולי." אמא חיכה וחיבקה אותה. "אמא", אמרה שרלוט בבושה. לאחר שהם נפרדו ממנה, השלושה יצאו והתחילו לעלות במעלה ההר המושלג. "רייבן", אמר ג'יימי, "זה לא יפה." "מה הוא אמר?" שאלה שרלוט. "הוא אומר שזה היה בזבוז של זמן." "מה?" קראה שרלוט ונעצרה. "מה זאת אומרת בזבוז של זמן? תקשיב, קוסם שתקן שכמוך, אני המנהיגה של הצוות, ושום דבר שאני מחליטה הוא לא בזבוז זמן. מאסטר רייבן אומר שלא השגנו שום מידע חיוני, וכל מה שעשינו פה היה לשחרר את העיר מקוסם לא קשור." ג'יימי היה מעט נבוך להגיד את דבריו של רייבן. "זה היה חשוב", אמרה שרלוט בכעס. "חוץ מזה, יחימה אמר משהו מטריד לגבי סקוטימר." היא השתתקה והרצינה. "הוא אמר שהוא יודע את האמת מאחורי המשימה שלנו." "למה אתם חושבים שהוא התכוון?" שאלה. "אולי הייתי צריכה לשאול אותו לפני שהרגתי אותו." "לא, זה בסדר", אמר ג'יימי. "אני לא חושב שזה כזה משנה מה האמת מאחורי הוא צעק פתאום כשציפור גדולה הופיעה כמעט משום מקום, והתחילה לעוף בין שלושתם. הציפור לבסוף עפה מול פניה של שרלוט, ולא זזה משם. שרלוט המבולבלת הושיטה את ידה, והציפור נחתה עליה. הציפור הושיטה את אחת מרגליה לעבר שרלוט, וראתה פתק קטן קשור לרגלה. היא הוציאה את הפתק והתחילה לקרוא אותו. "מה זה?" שאל ג'יימי. "לצוות 2 במשימה של סקוטימר", התחילה שרלוט לקרוא. "זה בשבילנו?" רגע, מה?" שאל ג'יימי. "טוב", אמרה שרלוט. "זה קשור למיקום של האבן."